And I invite the moderator of our next panel, Yael Patir, and the speakers to join us on the stage. We'll be speaking about the quest for Israeli-Palestinian peace and its place in Israeli policy and statesmanship. מאוד מרענן עבורי לדבר בעברית. שמי יעל פתיר, אני המנכ"לית של השדולה האמריקאית ג'יי סטריט בישראל, ואני מאוד אסירה תודה למכון מתווים על האירוע הזה, לנמרוד על ההנהגה שלו של המכון ולצוות. מתווים בשבילי הוא סיפור הצלחה, והיכולת לשים על המפה ולקדם בדיון הציבורי נושא של מדיניות חוץ ומדינאות חוץ, ובהכרח את נושא הפאנל שלנו, שהוא המקום של חתירה לשלום. בוא נגיד שזה לא הנושא הפופולרי ביותר, בטח לא בימים אלו, אז באמת כבוד גדול. ולא ציפיתי בהכרח שאני אשען על דבריו של יאיר לפיד, אבל אני כן אקח ממנו את ההערה שלו על חוסר הדיון הציבורי שמתנהל לשיטתו בהרבה נושאים. אנחנו פה להעיר על חוסר הדיון הציבורי שמתרחש סביב השאיפה של ישראל שהייתה אמורה להיות לשלום, החתירה לשלום, איך המדיניות שלנו וקבלת ההחלטות הישראלית לוקחת בחשבון את האלמנט של החתירה לשלום. ואני, לפני שאני אציג את הדוברים, אני רק אעיר הערה שלפני נמרוד אולי יזכיר לי כמה שנים בדיוק, אבל אני חושבת שבין שנתיים לשלוש, מכון מתווים גיבש נייר של עקרונות מנחים למדיניות החוץ הישראלית, איזשהו מגדלור או סמן דרך למה הדברים שלאורם האנשים שכתבו את המסמך, שאני אחת מהם, צריכים לנסח את מדיניות החוץ הישראלית, והעיקרון הראשון היה חתירה לשלום. ומצאנו שבעבר חתירה לשלום הייתה גם מוגדרת בפלטפורמה ובמצע של ממשלות ישראל, וגם הייתה מוגדרת במצע או בניסוח או בחזון של משרד החוץ הישראלי פעם, והיום כבר לא, ואולי נדב יוכל קצת להידרש לזה. אז אני מאוד מאוד מתכבדת להנחות את הפאנל. אני אציג את הדוברים שלנו על פי סדר ישיבתם. אנחנו נתחיל משמאל. כמאל עלי חסן הוא חבר ועד מנהל במכון מתווים, מרצה באוניברסיטה הפתוחה ודוקטורנט בתחום לימודי המזרח התיכון באוניברסיטת תל אביב. לידו נדב תמיר, שהוא מנהל יחסי ממשל ויחסים בינלאומיים במרכז פרס לשלום וחדשנות, ומנהל בכיר למדיניות בינלאומית ויחסי ממשל בפרס ושותפים. לפני כן הוא היה יועץ מדיני לנשיא פרס בשנות נשיאותו, ולפני כן מילא שורה של תפקידים במשרד החוץ. משמאלי, דוקטור דליה שיינדלין. כולכם יכולה להציג בלי זה, אבל זה תמיד מפחיד שאני משהו אפספס, שגם היא עמיתת מדיניות במכון מתווים ומשמשת יועצת אסטרטגית וסוקרת דעת קהל עבור קמפיינים פוליטיים וחברתיים בישראל ובעולם, והיא סיימה את הדוקטורט שלה באוניברסיטת תל אביב במדעי המדינה, שהיא חקרה שם מדינות לא קיימות, כלומר ישויות אשר נוצרו מתוך סכסוכים אתנו-לאומיים והצהירו עצמאות באופן חד צדדי. ואחרון חביב, דוקטור ליאור לארס, שהוא עמית מדיניות ומנהל התוכנית לקידום שלום ישראלי-פלסטיני במכון מתווים, ועמית פוסט-דוקטורט במכון ליחסים בינלאומיים על שם ליאונרד דייביס, ובמכון למחקר על שם הארי טרומן באוניברסיטה העברית בתל אביב. אז ברוכים הבאים. ותודה שבאתם. אנחנו נתחיל איתך, נדב.
ומה שככה כתבתי לי שבעצם יש לנו את הזכות לשמוע ממישהו שעבד בתוך הממשלה ולא כל כך מזמן ועבד במשרד החוץ ויעץ לנשיא המדינה, ואני רוצה לשאול אותך, אני רוצה ככה להתחיל במבט אולי ממעוף הציפור שייתן לנו כמה סימני דרך. איזה מקום תופס השיקול המדיני, השיקול של חתירה לשלום עם הפלסטינים בתוך השיקול המדיני? האם הוא בכלל חלק מהשיקולים בתהליך קבלת ההחלטות של הממשלה? האם זה מה שמשרד החוץ מביא לשולחן? תודה על השאלה, ותודה למכון מתווים, שכמו יעל אני גם חושב שהוא משב רוח מרענן על נוף של מכוני מחקר שמובלים בעיקר על ידי אנשי מודיעין עם דפורמציה מקצועית לכיוון זיהוי איומים. הוא מכון מחקר שבהחלט עסוק גם בהזדמנויות ובהתחברות ולא רק בהתגוננות. וזה מאוד נוגע לשאלה שלך. אני חושב שבמדינת ישראל יש פער בלתי נסבל מבחינתי בין רוב אנשי המקצוע, שרובם מנועים מלדבר כשהם במקצוע, אבל זה נכון גם בצבא וגם במשרד החוץ, שרואה בנושא הזה של דיפלומטיה ושל השלום כנושאים שחייבים לעמוד בראש סדר עדיפויות, בעוד שבדעת הקהל הנושא הזה מאוד נמוך, והפוליטיקאים שבמקום לקחת מנהיגות הם בדרך כלל בודקים מה הכיוון של דעת הקהל, הם מתרחקים מהנושא הזה. אז יש פה באמת שני חלקים. חלק אחד זה מה תפקיד הדיפלומטיה בקבלת החלטות, ואני חושב שמדינת ישראל לצערי הרב מאז הקמתה ועוד יותר אפילו בשנים האחרונות מתנהגת כמו מדינה בהישרדות, ולמרות שרוב העולם וגם כל מי שמכיר את הנתונים רואה בנו מעצמה אזורית, אנחנו ממשיכים להתנהל כמו מדינה בהישרדות, שבה כל השיקולים הם קודם כל ביטחוניים, ובעוד שגם אם תשאלי את אנשי הצבא הם יגידו לך שרוב האתגרים של מדינת ישראל הם דווקא בתחום הדיפלומטי ובתחום העוצמה הרכה ולא בתחום של הקינטיק מינס, עדיין הפוליטיקאים מתייחסים לרוב הבעיות כך, וזה מאוד מאוד בא לידי ביטוי גם בעובדה שאנחנו לא פותרים את הבעיות היסוד שלנו, שלאף אחד מהם אין באמת פתרון צבאי. יש אפשרות להתמודד באופן צבאי, אבל לא באמת לפתור שום דבר. אז משרד החוץ באופן קבוע מאז הקמת המדינה לא ממש מיוצג במקומות שמקבלים החלטות. בקבינט או בממשלה אתה יכול לראות שורה של אנשי צבא שנותנים סקירות, כולל על התחום הבינלאומי, בעוד שממשרד החוץ הוא בדרך כלל מיוצג אולי על ידי שר, שלרוב המניעים שלו הם הרבה יותר פוליטיים ממה שמדיניות החוץ לטווח הארוך, ואנשי המקצוע לא באים לידי ביטוי. וגם אנשי המשרד, לצערי הרב, יש פה הרבה קולגות מכובדים שהיו הרבה יותר שנים ממני במשרד החוץ ובתפקידים בכירים, אבל אני חושב שמשהו בתרבות הארגונית של המשרד, אולי כהשפעה גם מהתהליכים החיצוניים, המשרד די קיבל על עצמו שתפקידו להדהד דברים שמחליטים אחרים, ולא באמת להיות שותף בקבלת ההחלטות ובעיצוב המדיניות. ובעיניי זה תקלה קשה למדינה שהיא אחת היצירתיות והחדשניות ביותר בעולם בכל כך הרבה תחומים, בתחום הזה אנחנו לגמרי מאחור. ולגבי הנושא של השלום, לצערי הרב, עוד פעם, אמר את זה פה מישהו מהדוברים קודם על מדיניות הפחד שתפסה את מקום התקווה, אבל כשאתה רואה באמת את האנשים שהקימו את המדינה הזאת ואתה רואה את היכולת שלהם להסתכל עם חזון ועם תקווה, ואתה רואה היום איך באמת הפוליטיקאים הרגילו את הציבור לחיות בפחד. אז מדינה שהיא באמת מעצמה אזורית מתייחסת לכל איזשהו איום טקטי, כאילו זה באים עלינו לחלוטנו. סתם כדוגמה שהיא נכונה לשני הדברים, הסיפור של ה-BDS, שבעיניי זה במקרה הטוב איום טקטי, לא יסכן לא את ביטחונה של ישראל ולא את מצבה הכלכלי, והאופן שבו נלחמים בו, ואנחנו נלחמים בו על ידי משרד שאין לו שום מושג מה קורה בעולם, המשרד בעניינים אסטרטגיים, הוא בעצם מגדיל את הבעיה, משום שבעוד שהבעיה האסטרטגית של מדינת ישראל זה שליברלים ופרוגרסיביים מתרחקים מאיתנו,
הוא נלחם ב-BDS באופן שבדיוק יוצר את התופעה הזאת. כשאנחנו נלחמים נגד חופש דיבור, למשל בחוקים בארצות הברית, זה בדיוק דגלים ליברליים שרק מרחיקים מאיתנו את הציבור, וככה אנחנו נותנים מתנה גדולה ל-BDS. וככה זה גם בנושא של השלום וגם בנושאים אחרים, לא נמצאים על יד השולחן האנשים הנכונים, והפוליטיקאים בעיקר עסוקים בהישרדות, ורואים בשלום משהו שאולי יסכן את ההישרדות שלהם, כי יש פה מעגל שהם מזינים פחד, ואחרי זה עם הפחד הזה, כל מהלך שהם יכולים לעשות בין כיוון של שלום הוא מסוכן פוליטית. דיברת על הציבור ועל האופן שבו הפוליטיקאים הם מפחדים מהציבור או מונחי ציבור, ובאמת שוב אנחנו יושבים בפאנל שמדבר על חתירה לשלום, והשלום הוא לא נמצא בשיח הציבורי. אני חושבת שאולי בני גנץ באחד הנאומים שלו לאחרונה אמר שלום, וזה היה בזה איזה משהו כאילו מרענן או חדש. ודליה, אני רוצה לשאול אותך משהו על איזושהי סתירה שתעזרי לנו ליישב. לא מזמן במדד השלום האחרון, 60.9% מהישראלים העידו שהם בעד ניהול מסע ומתן לשלום בין ישראל ובין הרשות הפלסטינית. במדד החוץ שמתווים מפרסם ומונח פה על השולחנות ובודק מדי שנה, כששואלים ישראלים מה סדר העדיפויות שלכם, מה הדברים שמשרד החוץ, מדיניות החוץ צריכה להידרש אליה, קידום שלום עם הפלסטינים הוא בתחתית סדר העדיפויות, הוא מקבל 6 נקודות וקצת מתוך 10 נקודות. אז זה שאלות אחרות, זה פיצול אישיות, זה למה זה כל כך אחר? למה זה לא 8? את מטילה עליי את האחריות של לפצח את הסתירות בנפש הישראלית. אבל היא, למזלי, אני לא רואה בזה סתירה. ואני תכף אסביר למה. מדד השלום, הסקר שיוצא חודשי כבר 20 שנה או יותר, הרבה זמן, לפחות עשור, מאוד עקבי בנושא הזה. יש בערך, רוב זה בטוח, בין 55% עד 65% תמיד שתומכים במסע ומתן. ליותר חזק. בשבילך? בטח. במקביל, לפחות עשור, יש מיעוט בלבד שחושבים שהמסע ומתן יניב פירות ויגיע להסדר. בערך 20% עד 25%. זה לא סתירה, זה המציאות. אנשים אומרים, אנחנו בעד שננסה, אנחנו בעד שנשאף להגיע לשלום, אבל ישראלים מסתכלים על המציאות, מבינים את המציאות, רואים שאין הרבה סיכוי שבאמת נגיע להסדר, ואז הם קצת מתייאשים. עכשיו, לא בגלל שהם לא רציונליים, הם רציונליים, הם רואים מה קורה. לא בגלל שהם רעים ורוצים בהמשך הכיבוש, חלק כן, חלק לא, אבל בגלל שהם רואים את המציאות. ואז הייאוש הזה גורם להם להרגיש שזה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות גבוה בסדרי עדיפויות, וזה אותו דבר גם בסקרים שאני בודקת סדרי עדיפויות, כי חבל על ההשקעה הרגשית של הציפייה והתקווה, שהם יודעים שאין הרבה תקווה, שמסע ומתן בין ישראלים ופלסטינאים יגיעו להסדר שלום על בסיס שתי מדינות. במקום זה, מה הם אומרים? הם אומרים, אוקיי, אנחנו אולי היינו רוצים לשנות את המצב, אבל מאחר וזה בלתי אפשרי, אנחנו נתרגל למצב. אני לא חושבת שישראלים חוגגים את המצב הזה, אבל הם למדו להתרגל. ומה הכוונה? אנחנו כולנו יודעים שיש איזו תקופה של התנהלות הסכסוך שישראלים כביכול השלימו איתה, אבל בואו נפרט מה הכוונה של ניהול הסכסוך הזה שישראלים כביכול נהנים ממנו. א', זה תחושה של כלכלה שמשגשגת, חוץ מזה שיש קצת גירעון לאחרונה. יחסי חוץ של ישראל שפשוט מתפתח באופן מפליא, וראש הממשלה דואג להגיד כל הזמן כמה אנחנו מצליחים, זה במידע, ואתם אוהבים את המנהיגים של הודו, הונגריה, פולין, דוטרטה של הפיליפינים וצ'אד, ברזיל, וכמובן לכינוח דונלד טראמפ,
אם אתם אוהבים את האנשים האלה, אז נכון, יחסי חוץ של ישראל בסדר גמור. ובראש של הרבה ישראלים, כמובן, תחושה שאין פיגועים באוטובוסים, אני לא רוצה לזלזל בזה. דקירות ואפילו טילים, אין את אותה השפעה פסיכולוגית כמו מחבל מתאבד באוטובוס בתוך תל אביב. עובדה, זה פשוט לא אותה תפיסה. אז ישראלים אומרים בסדר, אבל מה קורה במציאות? במציאות, במקביל למציאות הזו שישראלים כן נהנים ממנה, ישראל נעשתה קצת, אני קוראת לזה חמדנית לשטח. אנחנו לא רק יושבים עם התנאים שפירטתי עכשיו ומחכים, אלא אנחנו מגדילים כל הזמן את השטח ומדברים באופן גלוי על הסיפוח. ויש לנו סוג של אשליה שיש סטטוס קוו, אנחנו אומרים את זה ואומרים שהדברים מתנהלים בזמן שהסיפוח מתקדם. הקהילה הבינלאומית לא מתעלמת מזה. אני לא חושבת שהולכת להיות עכשיו איזה צונמי דיפלומטית, אבל ככל שאנחנו מדברים את הסיפוח יותר, מה שלא עשינו רוב השנים, הם ייאלצו להגיב באופן יותר חמור, והתגובה הזאת תגיע. ואם אתם חושבים שזה ייגמר בסימון מוצרים, זה לא. ככל שמדברים על זה יותר ועושים דברים מוחשים יותר, לא צריך להגיד את המילים, אנחנו מספחים את הגדה כדי לקבל את התגובה. כבר השכילו להבין שאנחנו עושים מהלכים בכיוון הזה. כמובן שיש את הגלים, עליות וירידות של האלימות מכיוון של עזה, ושהרש"פ קורסת, וכל הדברים האלה יחזרו, ואנחנו נצטרך להתמודד עם הדברים האלה. אז אני אומרת, יש מציאות שישראלים נהנים ממנה, יש מציאות שתקום אלינו באיזשהו שלב, אבל עדיין, אם ישראלים עוזרים כוחות ואוספים כוחות ומדברים על הדברים האלה, הם מגיעים למסקנה, עדיין, שמסע ומתן בין ישראלים ופלסטינים לא, זה לשתי מדינות, למתווה של שתי מדינות של פעם, לא זה שיפתור את זה. אז מה הם אומרים? הם לא בדיוק מגיעים עם איזה פתרון חלופי. זה לא שפתאום יש איזה רוב בתמיכה של מדינה אחת. אני חושבת שמה שקורה, יש משהו, סוג של טווח בין אין פתרון בכלל לנצח, והמצב איכשהו יישאר כמו שזה, ומגמה אחרת מדאיגה של נורמליזציה של של סיפוח הדרגתי. ואני חושבת את זה בעקבות סקרים שעשיתי בעניין, אחד מהם עבור בצלם, וזה פורסם, דיברתי, כתבתי על זה כבר. יש איזה טווח, בין 20-80% שהציבור הישראלי שתומך בנוסחים שונים של, נוסחות שונות של, של סיפוח. מה זה ה-20%? זה שאם נותנים, אם הם מספחים את כל הגדה ונותנים זכויות מלאות ואזרחות מלאה לכל הפלסטינאים, כולל במזרח ירושלים, וזכות להצביע. אז יש רק מיעוט שתומך. לעומת זאת, אם מתחילים בסיפוח התנחלות אחת, כמו מעלה אדומים, שזה רק יהודים וזה לא כביכול אומר שום דבר, אז יש 80%. מה שמדאיג אותי זה האמצע. אנחנו בדקנו סיפוח של הגדה עם זכויות חלקיות, עם תושבות ולא אזרחות לפלסטינאים, הפרדת תשתיות כמו היום, משהו שנשמע הרבה כמו כיבוש, אבל נצחי. ושם יש כמעט בין 40-50% מהיהודים בעיקר, אבל שתומכים בזה. אני רואה בזה מגמה מאוד מדהיגה, כי זה בא להחליף או לתת מענה לתחושה שאין פתרון. אחרי שדיקיתי את כולם, אני אעצור כאן, אבל אני חושבת שזו הקריאה שלי של המצב. תודה, דליה. אף על פי שכן, זה מאוד, מאוד, מאוד מדהיג, במיוחד שאת אומרת שלא שאלת סיפוח כן או לא, שממש פרטתם את, את מה זה אומר. שאלנו את זה ככה כי אנחנו מנסים לדמות את המציאות בסקרים. אנחנו לא שואלים סיפוח כן או לא, אם כי אני יודעת מה יהיו התשובות. זה יהיה משהו בדומה לתמיכה של בהתנחלויות, שזה מאוד מפלג את הציבור. אנחנו מנסים לדמות את המציאות. המציאות היא שהממשלה מקדמת את הסיפוח באופן הדרגתי. כולנו התרגלנו לדבר על התנחלויות והבעיה או התמיכה בהתנחלויות, אבל בעצם למעשה זה לא רק מפעל ההתנחלויות, זה הסיפוח שקורה בשטח. ולכן אנחנו בדקנו את זה באופן הדרגתי, כמו שזה קורה בפועל. טוב, אנחנו עוד נחזור לדון בנושא של הסיפוח, ואני רוצה עוד עדיין להחזיק אותנו בנושא של השלום, ולשאול אותך, כמאל,
ולהגיד גם שאנחנו יושבים פה עדיין לא בטוחים מה גודל המבצע או המלחמה הצפויה לנו עם עזה, ולדבר על שלום מרגיש קצת הזוי. אני אפילו אזרוק לתוך זה איזה פן אישי, הבן זוג שלי חוזר אתמול בלילה ממילואים אחרי כמה ימים שהוא לא היה בבית, והוא באיזשהו תפקיד מטה, וחוזר די מרוצה מההישגים הצבאיים של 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 צה"ל. אומרת לו, אוקיי, אבל איך זה עכשיו יקדם אותנו בעניין המדיני? וזה בכלל לא, זאת אומרת, לא דווקא היו כמה השערות שאיך זה יכול לעזור, אבל אני לא חושבת שבכלל להתחבר למה שדליה אומרת, שזו בכלל שאלה שהציבור שואל. זאת אומרת, בכלל לא, הקשר הוא לא שם. ואני רוצה לחזור לכללי ולשאול אותך, מה זו בעיניך חתירה לשלום? והאם חתירה לשלום זה בינינו לבין הפלסטינים מעבר לקו הירוק, או אם זה בינינו אזרחי ישראל, היהודים והפלסטינים או הערבים? ומה צריכה להיות בעיניך המטרה של המדיניות הישראלית בעניין הזה, המדינאות הישראלית? תודה רבה, יעל, ותודה רבה למכון מדווים שנתן לי את ההזדמנות הזאת להיות נוכח ושותף לשיח כל כך חשוב. גם כשאנחנו מדברים על יחסי חוץ, אנחנו גם רואים את מה שקורה בפנים בתוך מדינת ישראל, וככה למדנו לפחות בשלבים הראשונים של ההשכלה שלנו, שלמעשה מערכת יחסים בתוך המדינה היא משתקפת ביחסי חוץ. ואם אני אומר מה זה חתירה לשלום בעיניי, זה אורח חיים, זה הרצון של אדם או של עם להישען על ההיסטוריה והמורשת שלו ולשאוף לעתיד טוב יותר, כאשר הוא מבסס את התפיסה שלו על הערכים כמו אמת, מחויבות ואחריות, ובהתאם הוא בונה אסטרטגיה, מפעיל מדיניות ומיישם תוכניות למימוש השלום. לא די בלהגיד שהמילה השגורה ביותר בפי עמי המזרח התיכון, סלאם, ובפי אזרחי מדינת ישראל, שלום, אך למעשה המילה הזאת לא מקבלת המשכיות, היא נעצרת. ואחרי ממש השלום הזה, אנחנו שואלים מה קורה הלאה. אנחנו מדברים על המצב הסבוך, אנחנו מדברים על האתגרים, על המלחמות, על המבצעים, ובכל זאת השלום הוא אמור להיות שזור בתפיסה של מדינה ומתממש גם בתוכניות וביחס. וכשמדברים על יחס, היחס הוא לא כלפי הרוב של מדינת ישראל, קרי היהודים, אלא זה obvious, זה ברור מה היחס, אלא לדבר, לשאול כמה מדינת ישראל היא דמוקרטית כלפי האוכלוסייה הערבית, כמה מדינת ישראל היא פועלת לשוויון ולצמצום פערים, ולהרגיש שבתוך מדינת ישראל אין עוד מדינה, אלא יש המשכיות. מתל אביב לטירה, לטייבה, לטמרה, אנחנו מרגישים שאנחנו באותה מדינה. ההבדלים שנוצרו כאן בגלל חוסר מדיניות וחוסר עקביות במדיניות כלפי השונה, האחר, בתוך מדינת ישראל, יצרו מצב שגם ערבי ישראל, האוכלוסייה הערבית בישראל, הפלסטינים בישראל, הם ההחמצה הגדולה ביותר בעיניי. ההחמצה ביחס מדינת ישראל עם הפלסטינים, עם מדינות ערב, עם המוסלמים בעולם, אבל בעיקר בתוך מדינת ישראל, וזה החוסן וזה הגדולה של מדינת ישראל. מה צריך לעשות? אין לי ברירה להתייחס למה שקורה במערכת הבחירות האחרונות. ואנחנו ראינו שההחלטה הקריטית, אולי הדרסטית, של המפלגה המשותפת, לבוא ולהגיד, בפעם הראשונה, אולי בהיסטוריה, יש שיגידו זה אקט היסטורי. אני לא רוצה להגיד אקט היסטורי, אני רוצה להגיד שיש כאן שינוי. לבוא מפלגה ולהגיד, אנחנו רוצים להיות שותפים,
אנחנו יכולים להיות שותפים, ואנחנו צריכים להיות שותפים, ומה התשובה? חוסר הענות בלשון המעטה. עכשיו, כאזרח מדינת ישראל, אני שואל את עצמי, כאזרח, כאבא, כמרצה וכמורה, אם בחברה היהודית יודעים מה בכיתה א' התלמיד הזה יישא ואיזה ערכים יישא, אני יש לי ספק מה במערכת החינוך הערבית מלמדים. ולכן, לדעתי, זה הזמן, אולי זה ההזדמנות, לחשוב על ההחמצה שעד כה הייתה, איך לשלב את האוכלוסייה הערבית, את הפלסטינים, והם רוצים, במשך יותר מ-70 שנה, הוכיחו האוכלוסייה הערבית עד כמה הם נאמנים ועד כמה הם רוצים להיות משולבים בכל מה שקורה במדינת ישראל. השאלה זה למדינת ישראל ולעם ישראל, עד כמה אתם מוכנים לקבל אותנו? תודה. דיברנו על מאמר שכתבה תמר הרמן לא מזמן והראתה בו את הפער או הסתירה הדליה בין עמדות של ציבור שכן רוצה לראות שילוב בחברה של המיעוט הפלסטיני, אבל עד שזה מגיע לרמה הציבורית, למקום בממשלה, לתפקידים, וזה פערים מאוד מאוד גדולים. אני מאוד מקווה שהם תהליכיים, ושמה שאנחנו, מה שאנחנו רואים עם הרשימה המשותפת סביב הבחירות האלה, יהיה בכדי לשנות גם את את התודעה של הציבור. ליאור, אני כן רוצה להחזיק אותנו עדיין בקונטקסט של הרגע, במבצע שאנחנו בתקווה אחריו, אבל לא לגמרי ברור עדיין. מה שקרה מאוד מאוד מובהק בסבב הזה, זה שפתאום, שחמאס פתאום הפך להיות איזשהו גורם שיש מולו נורמליזציה. הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני הוא הגורם הרע שלא מאפשר הסדרה, וחמאס זה הגורם שאיתו אפשר לדבר, לא, מאוד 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 מעניין. ואני רוצה לשאול אותך, כשאנחנו מדברים על חתירה לשלום ועל המדינאות הישראלית, האם היא יכולה לתת תשובה להכללה של גורמים כמו חמאס? זה כיוון שאנחנו הולכים אליו, או שהפרזתי לגמרי? תודה רבה. קודם כל, אני חושב שיש כאן שאלה שמלווה אותנו בעצם מימי אוסלו. בספרות שעוסקת בסכסוכים, בתהליכי שלום, תמיד יש את הדיון הזה סביב ה-peace spoilers, שזה בעצם גורמים שהם רואים את השלום כמשהו שמאיים עליהם, כמשהו שמאיים על מה שחשוב להם, ולכן הם רוצים לעשות הכל לחסל את תהליך השלום, ותמיד החמאס בשנות ה-90 זה דוגמה קלאסית, וגם גורמים במקביל בצד הישראלי. ואנחנו זוכרים שבשנות ה-90 הייתה את ההנחה של מהר נעשה שלום עם אשף, כי החמאס מתחזק. היה אז את המשפט של פרס, שנדב יותר זוכר, שהוא אמר, אני לא אוהב את אשף, אבל כשאני רואה את החמאס אני נהיה רומנטי. כלומר, הרצון היה מהר לפני שהחמאס מתחזק, לעשות שלום עם אשף, והייתה מין הנחה, שאפשר להגיד את זה אולי מרחוב תפולות, שאנחנו החילונים, השפויים, הרציונליים, צריכים להזדרז ולא להכניס את הגורמים האחרים. ואני חושב שעם השנים הבנו, ואולי בתקופות מסוימות זה היה עוד אפשרי, עם השנים התברר שזה בלתי אפשרי, בעיקר בעקבות ההתחזקות וגם הפיצול בצד הפלסטיני, שאי אפשר לה באמת להתקדם בצורה כזאת שאתה מתעלה מחלקים בשני הצדדים של הציבור, ולכן גם צריך לעשות התאמות. מה שמאוד מעניין וקצת אירוני, שדווקא הגורם שכן ניסה לעשות אינגייג' עם החמאס, זה דווקא ממשלות הימין הכי קיצוניות בהיסטוריה של ישראל, שאפשר לראות שזה התחיל אולי ממסע ומתן על הפסקות אש או על שחרור גלעד שליט, וזה הגיע למסע ומתן, במקביל כשאין מסע ומתן ממשלות פלסטינית, מסע ומתן ישיר, לא ישיר, אבל עקיף דרך האום ומצרים, בנושאים רציניים של הסדרה ומאמצים, כלומר מסע ומתן מתמשך שנמשך לאורך חודשים ושנים. שזה מאוד מעניין שזה בא כמובן מהצד הזה. עכשיו, זה אולי כן מה שאנחנו מדברים עליו שצריך לשלב אותם, אבל כמובן זה נעשה בצורה מאוד בעייתית, שקודם כל זה נעשה מאינטרס אחר, מאיזשהו אינטרס משותף, ששני הצדדים אולי רוצים לא לפתור את הסכסוך, אלא לנהל את הסכסוך. כל אחד זה מהצד שלו טוב מאיזושהי בחינה, לממשלה הישראלית זה טוב כי הם לא רוצים להתקדם לאיזשהו הסדר, שיכלול גם ויתורים, ומבחינת חמאס זה טוב כי זה משמר את הכוח שלהם בשלטון,
ויש פה איזשהו אינטרס גם נגד הרשות הפלסטינית. וגם איך שזה נעשה זה מאוד מאוד בעייתי, שבצורה שהם בעצם לא מחויבים לספר לציבור בשום צורה, שני הצדדים, מה בעצם זה כולל. כלומר, יש פה מסע ומתן רציני, יש פה הסכמים שהושגו, זה לא מובל, אני לא מדבר אפילו להביא את זה להסכם, לכנסת, כמו שהיה עם אוסלו או דברים כאלה, כלומר, אף אחד לא יודע מה יש שם, אז הם גם לא מחויבים לשום accountability על אם זה מצליח או נכשל. עכשיו, אנחנו יודעים שביבי הוביל כל השנים נגד הסכם אוסלו ונגד הסכם איראן, עם כל הביקורות שיכול להיות, ההסכמים האלו הוצגו, נעשה דיון ציבורי, הובאו לפרלמנטים, היה דיון. ההסכמים האלה אנחנו לא יודעים מה יש בהם, ולכן זה הצד היותר בעייתי. בכל זאת, אני חושב שהחלק היתרון שיש פה, שזה כן מכין את דעת הקהל למסע, בשני הצדדים, לעניין הזה של מסע ומתן, גם עם גורמים כאלה, גם בצד של החמאס וגם בצד של ישראל, ומה שכן צריך לחשוב זה איך להפוך את זה כחלק מתהליך רחב יותר, שהוא לא רק איך לשמר את המצב של ניהול סכסוך, אלא לחלק מתהליך רחב יותר. בעבר היה את האופציה של ממשלת אחדות שנדחתה על ידי ישראל, שזה מאוד צריך לחשוב על זה, שאם ממשלת אחדות לא רוצה לדבר, ודווקא עם ממשלת חמאס כן מדברים באופן רציף. היו אופציות גם של לעטוף את זה במסגרות של הודנה, שזה משהו שחמאס כן יכול לקבל, והיו גם אופציות נוספות שבזמנו דיברו עליהן באנפוליס, שישו ינהלו מסע ומתן עם הנשיא, ובמקביל תהיה איזושהי ממשלה משותפת. כלומר, יש אפשרויות לחשוב עליהן, וזה תלוי גם בפיוס שעידו דיבר עליו, הפיוס הפנימי שהוא כמובן מאוד מורכב, אבל כן צריך לחשוב איך עושים התאמות כאלה, שכן משלב את השחקנים האלה, כשזה ברור שהם לא יכירו בישראל, אבל כן להכניס אותם בצורה כזו אחת שהם יקבלו את אתה חושב שהמסע ומתן איתם הוא בהכרח גם מוביל לאיזושהי, זאת אומרת, הוא בהכרח מוביל, אני לא רוצה להשתמש במילה שלום, אבל הוא בהכרח מוביל כאילו באופן טבעי או אורגני, כי כבר מדברים וכבר נמצאים במסע ומתן, שאולי דווקא ההפך, זאת אומרת, אם זה לנהל סכסוך ולשמור אותם, המסע ומתן על הסדרה עכשיו. כן. אז זה בדיוק, אז אני מנסה למצוא, בעצם יש פה שני צדדים. מצד אחד, הצד השלילי שכן התחלתי, זה בהחלט ברור שזה מחזק מצב קיים של פיצול, של ניהול הסכסוך, שמונע, אפילו ראיתי ציטוטים של גורמי ימין ממש בימים האחרונים, שהם אמרו, טוב שיש לנו את החמאס, בזכותם נצל ממאמצים של אובמה להגיע להסכם, וזה עוזר לנו. ממש אומרים את זה בצורה ברורה, גם נתניהו אפילו רמז לזה. אז זה בהחלט יוצר מצב יותר ויותר מסובך. מצד שני, אני כן מנסה, שוב, לנסות להסתכל על הצד האופטימי, שכן אולי יש כאן איזושהי לטווח אורך, אולי איזושהי הכשרה של דעת הקהל, כן, בשני הצדדים, כי אומרים, אנחנו לא מדברים, אבל שני הצדדים יודעים, גם בחמאס יודעים שמדברים עם ישראל, וגם, זה אולי כן עושה איזשהו משהו עמוק יותר, אבל כמו שאת אומרת, המצב הוא, זה גם מסבך את המצב, כן. כן, בבקשה. סליחה, פשוט יש לי שאלה שמאוד מתאימה לזה. האם יש הסבר גם שלילי, אבל עוד הסבר אפשרי, שעצם התקיפה באחד הבכירים של הג'יהאד האיסלאמי, ישראלים יודעים יותר טוב מכולם שזה מייצר תפיסה אצל הפלסטינים, שהם עכשיו הלוחמים הגדולים, השהידים, וקצת בונה את הג'יהאד האיסלאמי בעיני הפלסטינים, וככה מרקח את הכוח של החמאס. האם יש איזו חשיבה שאולי אנחנו עוד פעם זורים איזה כאוס שם, מחלישים את המנהיגי חזק, שלא יגידו אחר כך אנחנו צריכים לעשות מסע ומתן, כי הם לא באמת מנהיגים נכונים, יש חלוקי כוחות שם, חלוקת כוחות שם. כן, רק אני יכול להגיד שזה מזכיר, לאחרונה התעסקתי באיזושהי יוזמת שלום שהייתה לפני האינטיפאדה, ואז זה ממש מול אש"ף, ואז גורמים שניסו לקדם את זה אמרו, אם אנחנו לא נעשה את זה עכשיו, נצטרך לנהל מסע ומתן עם הג'יהאד האיסלאמי עוד 20 שנה. ואז יש מצב שבהתחלה ניהלו מסע ומתן עם אש"ף, ואז החמאס היה הספוילר. עכשיו מנהלים מסע ומתן עם החמאס, שהוא פתאום, כמו שנאמר כאן קודם, המבוגר החי, ופתאום הג'יהאד הוא הספוילר, ויש כאן בהחלט מאמץ שלא, שהוא בסופו של דבר כן, ליצור איזשהו בעצם ליצור, לעשות הפרדה כזאת של למצוא מי השם פה, שזה באמת תהליך מרתק בסבב הספציפי הזה, אבל כמו שאמרתי, זה מסבך את המצב, זה בהחלט לא משהו שמנסה לקדם תהליך רחב יותר שעליו אנחנו מדברים. כן. אז אני חושבת שאנחנו היות ואנחנו כן אופטימיים, או רוצים להיות אופטימיים כולנו ולחפש הזדמנויות. דליה, בוא נחזור לנושא של הסיפוח. אני כן אנסה לחפש אצלך אופטימיות. כן דיברת על זה שהעובדה שהדיבור על סיפוח הוא כל כך על השולחן. זאת אומרת, אני זוכרת עצמי ממש לא מזמן מסתובבת פה עם היושב ראש של הבורד של ג'יי סטריט בסבב פגישות שבהן הוא ניסה להבין אם סיפוח זה כן באמת במדיניות של הממשלה או לא,
ורוב האנשים שהוא פגש אמרו לו, זה לא, אין באמת תוכנית, זה לא באמת הולך להיות ככה, וזה שינוי אדיר שראש הממשלה ניצב מול הציבור הישראלי, ואומר, אני הולך לספח באופן... ודיברת מקודם על זה שזה יאלץ את הקהילה הבינלאומית להגיב, אם היא עד עכשיו הצליחה, לא. שזה זו שאלה, כמובן. ואת הסתכלת במסגרת עבודה שעשית עבור מתווים על סיטואציות אחרות בעולם של סיפוחים. אז אני רוצה שתתני לנו קצת השוואה. ותגידי לנו גם האם באמת יש הזדמנויות בעובדה שהסיפוח נהיה אג'נדה רשמית כזאת, האם יש הזדמנויות לשלום, או שזה פשוט קטסטרופה שסוגרת את האפשרות הזאת לעתיד לבוא? תודה על השאלה, ותודה גם על הפרסום החינם, לפרסום החדש שיבוא. ממתווים, אנחנו כתבנו מאמר ארוך שמשפיע באמת בין כל מיני מקרים בעולם. אני עדיין לא יודעת אם אני יכולה באמת עכשיו לפתח תקוות ואופטימיות. כשראיתי את השאלה הזו, שהכנתי לשאלה הזו, אמרתי, בטח, יש הזדמנות, אם ישראל תתקדם בסיפוח באופן יותר רשמי, בטח, יש הזדמנות למי שתומך במדינה אחת, שוויונית, דו-לאומית, או עם איזו זהות משותפת אזרחית, בטח שזו הזדמנות אם תומכים בכיוון הזה. למה? כי אם הולך עכשיו להתקדם סיפוח באופן רציני, ואני לא חושבת שאנחנו עדיין שם, אני חושבת שאנחנו עדיין בהדרגתי, ולא מוצר. ממש, לא ממש בשביל לשנות מדיניות של סיפוח זוחל. אם היינו עכשיו עושים איזה משהו דרמטי, מספחים את כל שטח C או עד כל הגדה וזה, עזה כמובן לא כל כך כלול בסיפור הזה, למה זה מוביל למדינה אחת? כי אז הלחץ הגדול של הקהילה הבינלאומית, יכול להיות שהם יגידו, אנחנו מוותרים על הביטול, על הניסיון לבטל את הסיפוח, אנחנו לא יכולים, או שזה לא יכול להיות מרכז הדיון, כי ישראל כבר אי אפשר לעצור אותה, אבל אנחנו נתמקד בבעיות אחרות שהסיפוח מעלה. וזה למשל הפרה בוטה של זכויות האדם, מניעת הגדרת עצמית של הפלסטינאים, ובעצם כשאנחנו מסתכלים על חלק מהמקומות אחרים שזה קורה, הסיפוח הייתה בעייתי, אבל המאמצים הגדולים לשנות את המצב באו בעקבות הפרות בוטות של זכויות האדם, כמו באיסט טימור, שהייתה אלימות קשה 20 ומשהו שנים, 25 שנים אחרי הסיפוח. הייתה אלימות קשה מצד אינדונזיה, ואז הקהילה הבינלאומית התערבה והתערבה, ובסוף הם מדינה עצמאית עכשיו, אבל זה אחרי משהו מאוד מאוד דרמטי ונורא שקרה, או מניעת הגדרה עצמית, שזה אחד הבעיות האחרות של הסיפוח. ואז יהיה לחץ מאוד גדול שישראל תיתן את האפשרות לפלסטינאים להשתלב במדינה האחת הזאת. אוקיי, אז יש הזדמנות, אבל רובנו בחדר, לפחות, אני לא יודעת, אני כן יודעת על דעת הקהל, אבל רובנו לא שואפים למדינה אחת. גם רוב הישראלים והפלסטינאים לא שואפים לזה. ומה יקרה אם ישראל מקדמת את הסיפוח, או באופן הדרגתי, או הצהרות פה ושם אולי על חלק מההתנחלויות או כל ההתנחלויות, וכן תתקדם עם זה. אני חייבת להגיד שההשוואה שערכתי היא לא מאוד משמחת. מדינות שרוצות להפר את הכלל הבינלאומי ואת החוק הבינלאומי של ניחוס שטח על ידי כוח צבאי, השכילו לעשות את זה בלי להגיד את זה. וזה לא קורה הרבה, אבל שזה קורה, כמו במורוקו שהיא פלשה כבר לסהרה המערבית ב-1974-5-6, היא לא קוראת לזה סיפוח כל כך, זה, אם היא אמרה את זה, זה מאוד מאוד מרומז, אבל היא יושבת שם והיא נהנשת בדברים בדומה למה שקרה עם הסימון מוצרים והסכמי סחר וכו', אבל עד עכשיו הקהילה הבינלאומית לא ביטלה את הסיפוח הזה, לא הצליחה to reverse, להפוך את הסיפוח הזה. ובמקומות אחרים שלא מצהירים את זה ועושים את זה באופן זוחל והדרגתי, כמו הפלישה של רוסיה, לא רק לתוך מזרח אוקראינה, שיש באמת הרבה תשומת לב בינלאומית לנושא הזה, אלא לתוך גיאורגיה, שכל יום, כל יום, לפעמים הולכים לישון אנשים בתוך מדינת גיאורגיה, אומנם באזור של האזורים הבדלנים שרוסיה מתיישבת שם, וקמים בבוקר והגבול קצת מתרחק אל תוך השטח של גיאורגיה,
ולא כל כך שמים לב לזה, כי רוסיה לא מצהירה בזה, והם עסוקים ברוסיה במקומות אחרים, ובסוף זה יהיה עובדה בשטח. והקהילה הבינלאומית מגנה, ולפעמים אומרת שהיא מודאגת מהתהליכים האלה, אבל היא לא ממש הצליחה לעצור את המצבים האלה, עד שזה כבר מעשה גמור. אז זה לא אומר שצריך להתייאש, אבל אני חושבת שהלקח של החלק הזה, שאם ישראל תמשיך בכיוון שהיא עושה הרבה לפני נתניהו אגב, מ-1967-8, מפעל ההתנחלויות, סוג של harmonization, איך אומרים, יישוב החוקים, כאילו, התאמת החוקים, וכמובן שינוי תודעתי, התודעה הגוברת בחברה הישראלית שהשטחים האלה הם פשוט חלק מישראל. הקהילה הבינלאומית תתקשה מאוד לעצור את הדבר הזה, אבל זה רק לומד אותנו שצריך לחשוב איך בסוף אנחנו כן מפתחים את הכלים בשביל לעצור את הדברים האלה בעצמנו. זאת אומרת, אי אפשר רק לבנות ולחכות איזה משיח. כי את רק מתייחסת ללחץ בינלאומי, לא דיברת על הציבור. כלומר, את משוכנעת ששום מעשה רשמי ככל שיהיה, לא יניע הציבור לפעולה. שוב, אני חושבת שבסוף אני מאמינה לאנשים סביבכם, הבורד של ג'י סטריט, שאמרו, זה לא באמת יקרה, זה לא ממש תוכנית. זה ימשיך לדעתי, לתפיסתי, מה שאני רואה בשטח, זה ימשיך לקרות באופן שהציבור לא כל כך קולט, הציבור הרחב. לא כל כך קולט. גם ככה אנחנו עושים סקרים, לא אני, סקר של קולגה, מאוד מומלץ, ששאל אנשים, עד כמה הם יודעים מי הריבון? באזורים שונים של הגדה. גם אני שאלתי על בקעת הירדן פעם. הרבה אנשים כבר חושבים שהאזורים האלה זה כבר בריבונות של ישראל. לכן אם יש איזה שינוי שהם חצי מוצהר ובחצי פה ובחצי סנטימטר עוד ועוד, הם לא כל כך יבינו מה ההבדל. ולכן אני חושבת שרק אם זה יקרה באופן מאוד דרמטי ומוצהר, שאני פחות מצפה, אז הציבור אולי צפוי, אפשר לשער שאם הציבור מבין שפתאום מספחים שטח גדול שכולל ממש שינוי דרמטי של האוכלוסייה ושינוי המתווה שמה זה ישראל, אולי אפשר לצפות לאיזה התקוממות, אבל אני חושבת שזה צריך להיות בסוף התארגנות של הפעילים, של אנשים שמבינים. הציבור הרחב יראה את הזוחל הזה ויהיה קשה. אתה חושב שבציבוריות הערבית בישראל תהיה איזושהי תגובה יוצאת מן הכלל? יוצאת מן הכלל, אני לא חושב, כי אני חושב שהאוכלוסייה הערבית למדה לחיות במדינת ישראל לפי החוקים ולפי הכללים שמותרים ומאפיינים את מערכת היחסים בין האוכלוסייה הערבית לבין המדינה. הערבים בישראל למדו במשך יותר מ-70 שנה, והם, דרך אגב, זה עובדה, הם הערבים היחידים בעולם שחיו תחת שלטון ישראלי או יהודי. זאת אומרת, השותפות הזאת במרחב, בטריטוריה, בתהבוכות החיים, הם חלק מהמרכיב של הזהות הערבית-ישראלית, שאין לאף ערבי בעולם את זה. וזה דבר מאוד מיוחד, ודבר שהוא גם ישראלי וגם ערבי. אני יכול להזדהות עם מה שקורה בשטחים, אבל אני גם יודע להבחין ויודע לפעול במסגרת החוק שניתן לי בתוך מדינת ישראל. כל עוד שמעמדו של האוכלוסייה הערבית, מעמדם של האוכלוסייה הערבית עדיין לא מוסדר בחוק, עדיין אנחנו לא יודעים, רק חוק הלאום בא והעצים את אולי הדחיקה ואת השולויות של המעמד שלנו. עד כמה אנחנו שותפים לתהליכים פוליטיים, אנחנו הולכים להצביע, אבל אנחנו לא לגיטימיים להיות בממשלה. תהליך הדגל לגיטימציה הזה, לדעתי הוא משפיע על מערכת היחסים הכללית של, לא רק של מדינת, אלא בכלל בתוך מדינת ישראל עם כל מרכביה. והדבר אולי החשוב ביותר כאן להגיד שהאוכלוסייה הערבית היא חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל, והיא רוצה לראות במדינת ישראל ממשיכה מתקיימת וממשיכה גם ליצור שותפויות עם הפלסטינים, אבל גם עם מדינות ערב, כי זה ייתן לנו גם אנחנו הזדמנות גם להתפתח ולהתקדם ולהיות שותפים בתוך ישראל ובאזור. אז להמשיך מהקו הזה,
איך תפתח לי את זה? זאת אומרת, איפה אתה יכול לראות את התפקיד המוביל של, של אזרחים ערבים כשהם השתלבו בממשלה בקידום החתירה לשלום? כן, זה שני דברים נפרדים, אבל לפני אמרו את זה יותר אנשים יותר חכמים, הכל מתחיל בחינוך. צריכים לחנך את הילדים שלנו, את ילדי ישראל, את כל ילדי ישראל, לערכים משותפים, ולא למערכת חינוך ערבית נפרדת, מערכת ערבית דרוזית, חינוך ערבית דרוזית, מערכת חינוך בדואית, מערכת חינוך דתית, ומערכת חינוך ממלכתית. זה יוצר שונות, והשונות מביאה ממש להרחקה והדחקה של הצד, כל עוד שאנחנו מדברים על רוב, והרוב כאן הוא חי בדמוקרטיה ונהנה מזכויות מלאות, אבל לצד השני אין. אז א' זה חינוך. דבר שני, זה צריך מנהיגות. מנהיגות הם מחויבות לרעיון השלום. היה לנו הזדמנות כזאת, ואני זוכר את התקופה הזאת. הייתי אז סטודנט לתואר ראשון באוניברסיטת בר אילן ב-95, וחוויתי את החוויה להיות ישראלי ולהיות שותף לגורל ולמנהיג שרצה ופעל ועשה הסכם, וראינו את התנופה שהייתה גם לערבי ישראל, גם בקואליציה, גם מחוץ כגוש חוסם, אבל ראינו את השינוי המהותי ואת התפקיד שהם יכולים למלא. ואם מדברים על תפקיד של הערבים בישראל, התפקיד המרכזי זה להיות נוכחים בשולחן או בדיונים ובשיח משותף עם ישראל, בתוך מדינת ישראל, אבל עם ישראל גם עם האזור ומדינות ערב. יש התכנות לרשימה משותפת להצטרף לקואליציה כשחתירה לפתרון שתי מדינות זה לא באג'נדה של הקואליציה? השאלה הזאת אולי נשאל את מרכיבי הרשימה המשותפת שבאים מזרמים רעיוניים אידיאולוגיים שונים, וראינו את ההבדלים גם בעמדות שלהם. אבל באופן עקרוני, הרצון שלהם להיות שותפים חד וחלק, ברור. עד כמה? עד כמה ש... כפי שאומרים, בוא נשב ונדבר. בוא נריץ את הדיון הזה, את השיח הזה, שאנחנו מסתכלים אחד על השני באופן שווה ושוויוני, ושהקול שלי והקול שלך הם זהים ויכולים, יש להם מטרה משותפת, לקדם את המדינה שלנו. מעולה, אני רציתי פאוזה של להדהד את הדברים שלך. טוב, נדב, אני עובדת בג'יי סטריט, באה במגע עם פוליטיקה אמריקאית ועם יהדות ארצות הברית, זה לחלוטין נושא שאתה שוחה בו ומתמחה בו. וציינתי לפניי שאנחנו תמיד, בישראל אנחנו תמיד מדברים על זה שזה לא לגיטימי, או אנחנו חשים שזה לא לגיטימי לגורמים חיצוניים להתערב, בין אם הם מתערבים כי הם מסמנים לנו את המוצרים מההתנחלויות, או כי הם אומרים לנו, שאנחנו צריכים לחתור לשלום, או להיכנס לחדר המסע ומתן עם הפלסטינים וכו'. ושזה בדברים שאנחנו שומעים אולי בצ'אנלים יותר רשמיים. ואני רוצה להגיד שיש גם לאינדיבידואלים תפקיד, וציינתי לפניי שם של בן אדם אחד שהוא רון לאודר, שעד לא בזמן היה מקורב לראש הממשלה, ואנחנו יודעים שהוא מארח בביתו מנהיגים פלסטינים, ואחר כך מעביר מסרים, ולפעמים גם מדבר על זה. אז אני רוצה לשאול אותך, איפה אתה רואה את דווקא כן את ההשפעה של הקהילות היהודיות על המדינאות הישראלית? הם יכולים להשפיע מבחוץ, או האם הם יכולים להילקח בחשבון? מקודם דיברת גם על על ה-BDS והמאבק בו, ועל איך המאבק בו בעצם מחליש את הקשר עם הקהילה הליברלית, אז יש פה הרבה דברים להידרש אליהם. אז תודה, וחשוב לציין שאנחנו היינו ביחד בוושינגטון בכנס השנתי של ג'יי סטריט, שהיה באמת אירוע מדהים בעיניי,
שמראה איך הארגון הזה גדל וגדל, משום שהוא באמת מייצג את, את הרוב הליברלי של יהדות אמריקה, בניגוד למה שלא מבינים בארץ, אני חושב. אני עוד זוכר את הימים כשהייתי בבוסטון וג'יי סטריט רק התחיל כסטארט-אפ, והיה קצת קרירות בלשון המעטה מהשגרירות על קשר עם ג'יי סטריט, ואני כל הזמן אמרתי להם, חבר'ה, יש פה הזדמנות אדירה, כי יש פה פתאום ארגון שנותן קול לציבור אדיר בעם היהודי האמריקאי, שחושב שאפשר לאהוב את ישראל גם אם אתה לא ליכודניק, ושאפשר לאהוב את ישראל גם אם אתה לא שונא פלסטינים. והקול הזה שלא היה לו לפני זה פלטפורמה, אז אנשים הפכו או אפאתים או BDSניקים. ואני חושב שג'יי סטריט באמת נתן פה הזדמנות אדירה למצוא דרך אחרת להתחבר עם ישראל, שזה מאוד חשוב וזה נוגע מאוד למה שאנחנו מדברים פה. אני חושב שזה גם מאוד מעניין שאנחנו מדברים על, על היהודים, על יד הצד של גם ערביי ישראל, משום ש... אחד התופעות שיש בעיה לישראל עם יהדות ארצות הברית זה שיהדות ארצות הברית הליברלית ברובה רואה בנושא של זכויות מיעוט משהו מאוד חשוב להם כמיעוט, ולכן הם מצפים שהמדינה היהודית תיתן כבוד למיעוטים כדוגמה ומודל, ובעוד שהישראלים מתייחסים אלינו, אנחנו הרוב, מה אכפת לנו מהמיעוט, אנחנו לא מבינים את הצורך הזה בכבוד למיעוטים אצל יהודי התפוצות הליברליים. בנוסף לזה שאני חושב אני חושב שהראייה הזאת הישראלית של היהודים אין זכות כי הם לא פה והם לא משרתים בצבא, זה ממש יריקה על הייעוד של מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. אנחנו לא יכולים לטעון שאנחנו מדינת הלאום של העם היהודי ולומר של היהודים בתפוצות אין סיי, ושתפקידם או להיות כספומט או להיות לובי או להיות גורם לעלייה, אבל אין להם זכות להגיד שום דבר. זה לא דרך להתקשר עם העם שאתה רואה בו חלק ממך, ולכן אני חושב שהלקיחת חלק בשיח הפוליטי בארץ של יהודים היא סופר לגיטימית. היא לא רק שהיא לגיטימית, זה הכרחית. אז גם אם הכיוון של שלדון אדלסון הוא פחות my cup of tea, אני נותן לו קרדיט שהוא puts his money where his mouth is, ואני מצפה מהיהודים הליברליים לעשות אותו דבר ולזכור שהם הרוב. ואני חושב שגם יש משהו מאוד מאוד צבוע באמירה הישראלית איך הערבים הישראלים מזדהים כפלסטינים, בעוד שאנחנו מצפים מהיהודים האמריקאים להיות ציונים. אז אם אנחנו לא רואים את החשיבות הזאת של להיות באיזשהו סולידריות עם בני העם שלך, אז יש פה איזשהו ניגוד מאוד מאוד ברור. אז בקיצור, אני חושב שאנחנו צריכים לחבק את העם היהודי גם כשיש לו ביקורת כלפינו, להבין שביקורת זה חלק מהסיפור, שזה חלק גם מהאתוס היהודי, ולתת פתח לדבר הזה. אני יודע שיש לזה בעיה קשה פשוט בגלל שהם לא קונסטיטואנט פוליטי פה, ובסוף הפוליטיקה הם מתייחסים למישהו קונסטיטואנט. אבל במשרד החוץ ראית שכשיש לצורך העניין הלימה בין המטרות או המסרים הממשלתיים למה שהארגונים היהודיים מוכנים לקדם, אז השיתוף הפעולה הזה עובד טוב? אתה מדבר על ביקורת ועל חוסר הלימה. תראי, ההלימה היא בדרך כלל עם הארגונים ולא עם הגראס רוטס. כי הארגונים הם כמעט חלק מהמקצוע שלהם. הם התרגלו שחלק מהמקצוע שלהם לזה ליישר קו עם ממשלת ישראל. וכך נוצר פער הולך וגדל בינם ובין רוב הציבור היהודי, שהפער הזה גם פוגע בקהילות, הוא לא רק פוגע בנו. ולכן אני חושב שמדינת ישראל חייבת להתחבר לגראס רוטס של העם היהודי, אבל יש אמירה שאני חושב שראש הממשלה אמר אותה בפירוש ושגרירנו בוושינגטון מבצע אותה, שיש לנו את האבנגליסטים הנוצריים שהם 70 מיליון, לא 2% מארצות הברית, ויש לנו את האורתודוקסים היהודים, אנחנו לא צריכים את כל הקונסרבטיבים והרפורמים האלה, הליברליים שעושים לנו חיים קשים. ובעיניי זה ממש פגיעה בייעוד שלנו כמדינת הלאום של העם היהודי. ואני חושב שמדיניות של חתירה לשלום ויחס כמו שצריך בדמוקרטיה למיעוטים גם תשיג הרבה בחיבור שלנו עם יהדות ארצות הברית. וקודם בפאנל הקודם הוזכר גם כמה שהדבר הזה עוזר למדיניות אזורית ולמדיניות שלנו עם אירופה והכל, כך שבקיצור נראה לי שהמסקנה המאוד ברורה פה גם מהפאנל הזה הוא שזה הדבר הנכון לעשות, וזה צריך להיות הדבר הראשון בסדר עדיפויות של הממשלה החדשה.
זה מזכיר לי, קולט אביטל יושבת פה בקהל, וזה מזכיר לי שנתקלתי בראיון שהיא נתנה לא מזמן, והיא סיפרה על הימים שהיא קונסולית בניו יורק, והיא צריכה לשווק את הסכם אוסלו לקהילה יהודית שהיא לא בהכרח בעד ניקית, והיא מספרת, וקולט, אני מקווה שאני מצטטת נכון, אבל היא מספרת בראיון שהיא מדברת באיזשהו בית כנסת, וכמה אישה ואומרת לה, באיזה זכות אתם נותנים חלקים מהארץ שלנו? והיא אומרת לה, לא, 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 אנחנו לא ניתן חלקים מלונג איילנד. יש, אני חושב שזה סיפור נפלא, ויש בו הרבה רבדים. ליאור, אז דיברנו על היהודים, שהם בעצם מין שחקן כזה שהוא באמת בפנים ובחוץ. בואו נדבר על השחקנים שהם לגמרי בחוץ, נגיד, באופן מובהק. אותי באמת מדהים ההתנגדות הישראלית, הסנטימנט האנטי הזה להתערבות חוץ או למעורבות חוץ, כשבמציאות בלי המצרים אנחנו לא מגיעים להפסקת אש, ובלי האום אנחנו לא מסוגלים לייצר מצב של איזשהו סטטוס קוו של ניהול סכסוך. כן, גם הקטרים, נכון? או בלי הקטרים, בטח. ובכל זאת, הסיפור הזה של תיווך בינלאומי נתפס באור שלילי, זה מה שזו ההנחה שלי. למה? ולמה כשיש נשיא אמריקאי שהוא בהכרח פוגע בתיווך, בצעדים שהוא עושה, הוא מקבל עדה ציבורית, וזה נתפס כאילו בעדינו. אז קודם כל, האמת היא שחשבת, לאחרונה ראיתי הצגה שנקראת במנהרה, שזה עוסק בחייל צהל ואיש חמאס שתקועים במנהרה בזמן מלחמה, ויש שם איזושהי דמות של מתווך אירופאי גרמני, שמאוד מזלזלים בו, מאוד נאיבי, קצת אנטישמי גם, וזה מאוד מציג את הדמות, למרות שבסוף הוא דווקא מצליח לפתור את המצב, והוא דווקא היחידי שבאמת דואג לאנשים שתקועים שם, וזה קצת עורר בי, זה גם מזכיר קצת את המחזות של חנוך לוין, שיש תמיד איזה מתווך שוודי מגוחך כזה שלא עושה כלום, ואיכשהו יש משהו באמת חזק, סנטימנט ישראלי חזק, שנורא מזלזל בתיווך הזה, ואני חושב שחלק מזה קשור גם לזה שהתקבע בציבור שיש תיווך אמריקאי, זה מה שאנחנו מכירים, זה כמובן, אנשים שכחו שהיה פעם תיווכים אחרים, באמת, אבל באמת שזה יש תיווך אמריקאי שהתחזק סביב באמת מצרים, קיסינג'ר, סדאט, ובעיקר מאז אוסלו, למרות שאוסלו עצמו לא נעשה עם האמריקאים, הם נפתעו מזה, אבל באמת שזה תמיד התקסים הם בבית הלבן, ושתמיד אנחנו רואים לאורך השנים, ועידת וואי וקמפ דיוויד, ומפת הדרכים, ואנפוליס, קרי וכולי, כלומר, התקבע שזה השחקן המתווך, וגם אם אנחנו נוותר, זה רק בשביל האמריקאים. אני גם, הישראלי יכול לבוא ולהגיד, אני חייב, כי האמריקאים לוחצים עליי, אז יכול, הרבה פעמים גם אוהבים להשתמש בזה. וגורמים אחרים, הצרפתים אומרים לי, או מישהו אחר, זה כמובן לא יתקבל, אבל אפשר לראות שגם נתניהו בשנות ה-90, רצה דווקא יותר מעורבות אמריקאית, רואים את זה לתקופת רבין, נגיד, כי דווקא זה טוב לו, כי לוחצים עליי בוואי להחזיר 13%, אני לא רוצה. כלומר, זה איזשהו כלי שמשתמשים בו. אני חושב שזה מאוד התקבע, וגם שכנעו את הציבור שנגד גורמים אחרים שהתערבו בתהליך השלום הרחב. עכשיו, דברים נקודתיים, נגיד גלעד שליט, או דברים כאלה, זה ברור שאנחנו צריכים כל מיני שחקנים, זה גרמני או מצרים או דברים כאלה. בתהליך השלום, הדברים הגדולים, רק אמריקאים. הייתה יוזמה הצרפתית לפני כמה שנים, והם הציגו את זה כהסכם מינכן ומזימה וכל הדברים, והציבור הסכים לזה. כלומר, רק העניין האמריקאי, הייתה איזו הצעה לאחרונה של רוסיה לארח. כלומר, הכל נדחה על הסף. אנחנו היום במצב, אגב, המקרה של מלדנוב הוא מקרה מרתק, באמת, שאיכשהו, למרות שאני לא בטוח רואים את זה גם בסקר, שהציבור עוד לא לגמרי מודע לזה ומעריך את זה, אבל זה שהוא הצליח לצבור באמת תדמית, אחרי כל כך הרבה שנים שאנשי האום נתקלו בהתנגדות, דווקא הוא הצליח לצבור באמת מעמד מיוחד בשני הצדדים. אפשר לראות גם מהציוצים שלו, שתמיד מנסה בניגוד לאחרים, כמו קושנר או גרינבלט, שעושים בדיוק את כל מה שכתוב בספרי הלימוד לא לעשות באמת תיווך, בדיוק עושים הפוך, אז הוא דווקא ממש מקפיד לשמור על שני לשמור על קשר, ובאמת מצליח גם להביא תוצאות שזה מקרה מרתק, וזה קשור גם לוואקום שנוצר, שאין שחקן אחר. וזה צריך להגיד שהמצב היום, וזה מצב חסר תקדים, אין קשר בין ארצות הברית לצד הפלסטיני. עכשיו, מאז אוסלו, אפילו בתקופות הקשות של האינטיפאדה השנייה, שר החוץ היה נפגש עם גורמים פלסטינים, היה את מפת דרכים, תמיד היה קשר
ופה אנחנו בעצם בנוסף לסכסוך נוצר עוד רובד של סכסוך בין האמריקאים לפלסטינים, שזה אומר שאין שום יכולת היום של האמריקאים לשמש כמתווך. עכשיו הציבור, כמו שאתה אומר, אוהב את טראמפ ואוהב, יכול להיות שזה גם משתנה אגב לאחרונה, אבל אוהב את טראמפ, אוהב את התמיכה שלו בישראל, לא מספיק אולי מבין את העובדה שזה שמאבדים יכולת לתווך פוגע בסופו של דבר בישראל. כלומר, מבחינתנו תמיד זה היה טוב שזה המתווך, שזה כולם מסכימים, ולאט לאט זה מתחיל להתפורר. אני חושב שהשאלה היא מה אנחנו עושים היום במצב הזה. אם הייתה תקווה שהאמריקאים איכשהו יצליחו לשפר את לבנות האמון מחדש עם הפלסטינים, זה כבר נראה אבוד, אולי רק עם ממשל חדש או דברים כאלה, עד אז זה נראה אבוד. לכן התחילו דיבורים של ליצור איזושהי מסגרת חדשה. גם אבו מאזן דיבר על זה, כמו שאנחנו ראינו במקרים אחרים בעולם, כמו בבוסניה למשל, שיצרו איזושהי קבוצת הקונטקט גרופ או קבוצות אחרות, של קבוצה של שחקנים שמנסים לקדם, גם אם האמריקאים חלק מזה, אבל יש גורמים שהם, והרעיון של קוורטט היה כזה, אבל בסופו של דבר הפך חלש ולא הצליח להוביל שום דבר. ולכן מה שכן מעניין בסקר של מתווים לראות זה שיש דווקא איזושהי נכונות ישראלית לגורמים ערבים, של הקוורטט הערבי, מצרים וירדן, לשחק תפקיד, ועלו רעיונות כאלה, ואפשר לראות, וגם התייחסה לזה פה השליחה האירופאית, שאין שום גורם שמוכן להוביל את הרעיון הזה. והיא אמרה משהו כמו טוב, נחכה, נראה משהו בתוכנית, ורואים שאין איזה, הם גם לא רוצים לפתוח עוד חזית עם טראמפ, יש להם כל כך הרבה. זה מה שרציתי להגיד, שזה היה מעניין, שכששאלתי אותה על אפשרות של איזה משהו רחב, התשובה האוטומטית הייתה, עוד לא ראינו את התוכנית של האמריקאים, אבל זה לא מה ששאלתי. זאת אומרת, עדיין אני חושבת שההנחה האירופאית היא שארצות הברית עדיין חייבת להיות הגורם המוביל, ואם היא לא שם, אז אין אף אחד שיתפוס על המקום הזה. בעוד הפלסטינים באמת הם ממש כבר לא שם. יש בזה גם משהו לדבר על התוכנית האמריקאית. אני חושב שלפני שנתיים, אנחנו כבר שנתיים וחצי שומעים על התוכנית הזאת שתפורסם עוד מעט אחרי החגים, אחרי הבחירות. אז בהתחלה באמת הייתה גישה אירופאית של נראה ואולי ננסה לקדם את התוכנית, להתאים אותה. אחרי שנתיים וחצי אנחנו פה במצב שאנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים, ולהגיד שאנחנו מחכים לתוכנית זה באמת כבר מקום אחר, אבל זה באמת הוכחה שבתנאים הקיימים, כשיש את הבעיות פנים באירופה, בעולם, ויש כל כך הרבה נושאים אחרים וסוריה, זה לא מה שהם רוצים כרגע ליצור איזושהי מסגרת חדשה, יכול להיות שבתנאים אחרים זה כן יהיה, ולכן צריך לחשוב על איך כן אפשר לעשות איזשהו מאמץ קולקטיבי, וזה בדיוק מה שגם הצד הפלסטיני אומר, ליצור כן האמריקאים, אבל יחד עם שחקנים אחרים שיעזנו, או כמובן אגב מסע ומתן ישיר, שאנחנו יודעים שכמו באוסלו, כמו עם ירדן, הרבה פעמים זה הצליח גם פריצה דרך במסע ומתן ישיר. רק הערה, אחד הדברים שאני חושב שהאירופאים מתחמקים מלקחת אחריות, כי הם יודעים שאי אפשר להגיע לקונצנזוס באיחוד האירופי בסוגיה הזאת. יש עכשיו את הגוש של מדינות אבישגרד, שהם לא ילכו עם שום, עם הכיוון של רוב המדינות האחרות, וגם המדינות יוון וקפריסין ואחרות, שכיום הם לא, פשוט לא מסוגלים להגיע לשום קונצנזוס, ולכן נוח להם לחכות לאמריקאים. ואני חושב שאחת הסיבות ששמענו גם מהפלסטינים לאחרונה, שמדברים על ה-P5 plus 1, כי זה פתאום מפריד את האיחוד האירופי, ויש לך את המדינות הגדולות, את חברות מועצת הביטחון, שהם חושבים שאולי מהם כן תבוא הבשורה בניגוד לאיחוד האירופי, שיכול לעבוד רק בקונצנזוס. יש לנו עוד 5 דקות, אז בוא נעשה סבב מהיר של עצות לממשלה החדשה, שתקום במהרה בקרוב בימינו, למשהו אחד או איזושהי אמירה שיש לכם לסיום, מה צריך לעשות בהתחלה כדי להראות נכונות לחתירה לשלום? תודה. לדעתי הדרך לשלום עם הפלסטינים מתחילה בירושלים. מירושלים עוברת למה שלא נעשה ולא נושא מקודם, זה התיווך של הערבים אזרחי מדינת ישראל. שהערבים אזרחי מדינת ישראל יהיו מתווכים בין מדינתם לבין עמם. אחרי זה עוברים למדינות ערב ולמדינות המזרח התיכון, שגם כן ההקשר התרבותי, הרחב, השפתי, הרקע הדתי, יכולים רק להעצים את היכולת, כי אנחנו באים מבפנים, באים מתוך חוויה משותפת, מתוך מקום משותף, מתוך היכרות עם ישראל כאדם וכמדינה. לכן זה דבר לא נעשה, אני מקווה שהממשלה הבאה תשקול ברצינות ובכנות, מתוך אחריות ומחויבות לשלום, שהיא תקדם קודם כל שהערבים בישראל יהיו מתווכים, שוב, למען מדינתם ועמם, ואחרי זה יעבור הלאה. תודה.
טוב, דיברו פה על הצורך באופטימיות, ואחת הבעיות של מחנה השלום זה הדפיטיזם שדבק בו, אז אני רוצה להגיד כמה מילים אופטימיות, שזה די מקובל ממישהו שלמד מהאופטימיסט הנצחי, שמעון פרס, אבל אני חושב שיש מקום לאופטימיות. יש מקום לאופטימיות משום שמהמון בחינות יש עכשיו יותר אלמנטים לקדם את פתרון שתי המדינות מאי פעם בעבר, בניגוד למה שהציבור הישראלי חושב, והציבור הישראלי הוא בעיקר מבולבל, הוא גם מצביע על דברים אחרים, לא על הדברים שאנחנו עוסקים בהם. ורק להראות כמה שהציבור מבולבל וגם כשיש מנהיגות זה פתאום משתנה, אז אפשר לראות את הדוגמה של אריאל שרון, שבקמפיין הבחירות שלו אמר נצרים ותל אביב זה אותו דבר. וכשהוא ישב על הכיסא של ראש הממשלה ופתאום הוא אמר צריך לצאת מעזה, היה לו בסוף רוב. כי הציבור מבולבל, ולכן ברגע שתהיה מנהיגות, אני חושב שאפשר יהיה לשנות את המגמה. ואם אנחנו מסתכלים על, לא רק על עצמנו אלא על הסביבה, אני חושב שגם כן הציבור הישראלי לא מבין את ההבדל במנהיגות של אבו מאזן וערפאת. ממישהו שהיה יום אחד טרוריסט ויום אחד מדינאי, עברנו למישהו שבאמת מאמין בכל ליבו שהאלימות לא משרתת את הפלסטינים. ואנחנו הופכים אותו לחלש, כי זו אמונה שמגשימה את עצמה, שאתה בסוף, ואנחנו גם כל הזמן נותנים, כשאנחנו כבר נותנים משהו, אנחנו נותנים את זה לחמאס ולא לרשות, מתוך רצון ממש, כדי שלא יהיה שום התקדמות ולא חס וחלילה ראש הממשלה יסכן את הבייס הפוליטי שלו. ולכן אני חושב שאם תהיה מנהיגות בארץ, בנוסף לזה שהתמונה האזורית השתנתה לחלוטין, והיום יש את היוזמה הערבית מ-2002, אבל רוב מדינות ערב רואות את הפתרון באופן ממש לא רחוק מאיך שתומכי שתי המדינות פה רואים. יש לנו המון המון עם מה לעבוד איתו, וכל מה שצריך זה שינוי מנהיגותי, ואני חושב שגם בעניין הזה יש קצת יותר מקום לאופטימיות מבעבר. אז בוא נהיה אופטימיים. אני לא אחזור על כל אותם הדברים שאני מאוד מסכימה איתם, שקולגות שלי כבר אמרו, רק אני כן רוצה לחלוק על דבר אחד. אני לא חושבת שהציבור מבולבל. אני חושבת שהציבור יותר מדי רואה את המציאות, וזה לא סותר את מה שאתה אמרת, שאם יש מנהיגות שעושה לגיטימציה לרעיון של להגיע להסדר קבע או שלום, שעושה לגיטימציה להנהגה הפלסטינית איפה שיש שותפים אמיתיים, שהציבור יכול לשנות את דעתו. זה רציונלי, זה גם אמוציונלי, אבל אני לא חושבת שזה נובע מתוך חוסר הבנה, להפך. גם מנהיגות חזקה לכיוון של שלום, זה דבר שציבור יכול להאמין בו, ובצדק. אז אני חושבת, אני רציתי להבהיר את זה. אני כן חושבת שאני הייתי מוסיפה על מה שאתם הצעתם, משהו יותר מיידי. יש הרבה דברים שאפשר לעשות כדי להקל על המצב של הפלסטינים עכשיו, במיוחד בעזה, להפוך את החיים ליותר סבירים שם, לאפשר לפלסטינאים בגדה לחיות באופן יותר עם קיימות יותר כלכלית ותנועה ולשחרר קצת את החומה והרסן ביניהם שהם יכולים להתנהל יותר כמו חברה מגובשת. זה ייתן לגיטימציה לחלק מהכוחות הפוליטיים. ישראל יכולה להחליט איזה כוחות פוליטיים לחזק, וזה יעלה בכלל את הרצון להתקדם יחד עם ישראל. אני הייתי הולכת מרחיקה עוד יותר, וישראל יכולה לעשות לא מעט, וגם בשיתוף אם יהיו לה שותפים, אם יתסכיל לפתח שותפים פלסטינאים, כדי לפתח את הדמוקרטיה הפלסטינאית. זה יותר טוב לפלסטינאים, וזה יותר טוב לשותף של שלום עתידי, וזה יותר טוב לשכנות עתידית בין ישראל ולפלסטינאים. אני אצור שם. ועוד דבר. אני חושבת שלחזור לתוכניות שהיו לנו לפני 20 שנה, המתווה שנבנה ביולי 2000 של שתי מדינות כבר לא תואם את המפות ואת המציאות של היום, והתוכניות האלה דורשות עדכון. Okay, ואני חושבת שלא צריך לפחד מתפיסה אחרת מה זה באמת שתי מדינות, איך אפשר להתנהל ולקיים את הדבר הזה באופן שיותר מתאים למציאות בשטח, שאנחנו לא חיים בהפרדה טוטלית עם חומה גבוה באמצע. זה לא ממש יחזיק, וצריך לחשוב איך לבנות את זה בצורה ש... בונים על השיתוף פעולה שיכול להיות, אוקיי? אני אשמח להרחיב על זה במקומות אחרים. אז באמת רק לחזק באמת בדיוק את הנקודה של נדב, אני חושב באמת ששינוי פוליטי ושינוי של שיח של מנהיג יכול לשנות דרמטית, ואחרי זה גם אפשר לראות את זה, יכולים לראות את זה במקרים שונים גם בארץ וגם במקומות אחרים, זה הורי סכסוך אחרים. השינוי ביחס לרשות הפלסטינית, אפילו אפשר לראות את זה, כמו שדיברנו על אם אפשר לתת אפילו לגיטימציה לחמאס, שמעתי ממש רעיון עם דיכטר שמסביר למה הג'יהאד האיסלאמי, איך הוא שונה מהחמאס, ממש לתת לגיטימציה לחמאס, אז כמובן שבמהר מאוד אפשר לתת לגיטימציה לרשות הפלסטינית, להחזיר לגיטימציה לאבו מאזן, השיח הזה מאוד יכול להשתנות,
למשל, לא מזמן היה תרגיל משותף של מחבי אש ישראלים ופלסטינים שעובדים כל הזמן בנוסף לתיום הביטחוני. ראש ממשלה ונציג ראש הפלסטיני יכולים לבוא לאירוע כזה ולשנות מהר מאוד את כל השיח, וזה מאוד מאוד קל לעשות את זה, וזה יהיה דרמטי, ובגלל זה ההערות של גנץ פה ושם להגיד שלום ולהגיד דברים כאלה, זה לדעתי מאוד דרמטי. דבר אחרון, לדעתי חשוב מאוד ליצור מיד ערוץ ישיר בין רמאללה, דובר כאן שזה חצי שעה נסיעה. רואים שערוץ ישיר בין המנהיגים הוא קריטי, בהקשר של ירדן ראינו את זה, אם היה קשר חם כמו שהיה בין רבין וחוסיין, מה שלא קיים היום, עם מדינות אחרות אולי אפשר לסמוך על ערוץ, דברים אחרים זה הרבה יותר עמוק, זה לא בהכרח קשר מנהיגים. בהקשר הזה אני חושב שדבר ראשון שצריך להיות קשר חשוב, ערוץ מסוים בין המנהיגים שיכול לטפל אפילו במשברים וגם לטווח רחוק יותר, זה לדעתי דבר משמעותי. חברים, תודה רבה, היה ממש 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 מעניין ומרענן.